ליתן מזור לנפש הדואבת, כי כשל כוח הסבל בארבע גלויות. מה אמר לו אליהו הנביא? מורי ורבותיי, דבר פלא, שכחנו. עצה טובה כמשמלן לכל יהודי באשר הוא יהודי הרוצה להינצל מכל תחלואי העולם הזה. מורי ורבותיי, אני מדבר בדברי חז"ל, לא תגידו עצה טובה כמשמלן, לא תגידו איזה וורט יפה לשבת, אני אספר לאשתי, לא תגידו אם דברי תורה נעימים לאוזן. זו מציאות, התורה שלנו תורת אמת, חיה, קיימת, נושמת, וצריך להתייחס לכל אות בדברי חז"ל כאמת גמורה. הם אמרו לנו, גילו לנו סודות, השאלה איך אנחנו מתייחסים. אז אמר לו אליהו הנביא לפנחס, אני אצטט בארמית ונבהר בלשון הקודש. כים גזר חוט שבחו ועלו קמי כל אילמה. הקדוש ברוך הוא יתברך שמו, גזר גזרה, ובשעת הגזרה היו לפניו כל צבא השמיים ובכללם כוחות הרשע. המקטרגים והמסטינים, השואלים, המחבלים, כל אותם אלה שממונים לפניו יתברך להזכיר את האבונות של בני אדם, שהרי מכל אבון ואבון נברא מקטרג אחד שעולה למעלה ומקטרג על האדם. אז כולם התאספו, קיבץ קודשא בריחו את כל פמליה של מעלה, ובכללם הסמך מם וחילותיו, המקטרגים על בניו לעשות דין ומשפט בעוברים על רצונו, להזכיר את הפשעים, החטאים וההבונות, שאי אפשר אחרת שהצור תמים פועלו, כי כל דרך המשפט אל אמונה ואין עוול. יש דין בעולם, מלך אוהב צדקה ומשפט, נכון? מברכים שלוש פעמים ביום. ועוד ים קודשא בריחו קבל עם ועדה, כי אף שחטאו בניו לפניו, יש רפואה לנפש הדואבת, יש מזור. לא איבדנו את המעמד שלנו כבני המלכות העליונה, הרי ישראל שחטא לאביו שבשמיים ישראל הוא, לא איבד את המעמד שלו כבן המלך. אז מה אמר להם מורי ורבותיי? אמר להם, אמר לו יותר נכון אליהו הנביא לפנחס, בעידנה, די בעידנה דהתקרון בני נשה, קורבניה דממנה משה, ושווה לי ברור יותר ברור, דחולאו התקרו ללתיו. מה אמר לו? פלא ופלא. אמר לו, תשמע, ידוע שהתורה מגנה ומצתה על כל באי העולם. אדם עוסק בתורה, התורה שלו לא נסקפת רק בסל הזכויות הפרטי שלו, אלא הולכת ומתפשטת בכל העולם כולו. כל תיבה שמוציא מפיו עולה למעלה ופועלת פעולות נוראות, מורי ורבותיי. איזה תורה יש לנו. והתורה הזאת מתפשטת בחלל העולם ומגינה על העולם כולו, גם על הגויים, על כל מראין בישין, כולם שותפים בתובה הזאת, כביכול. הוא מוסיף זכויות, אפשר שיהודי באוסטרליה ישוב בתשובה שלמה מכוח התורה שלמדת. מה הקשר? ישראל ערבים זה לזה, גוף אחד. אמר לו, דע לך שכל זמן שישראל לומדים את פרשת הקורבנות, מורי ורבותיי, עליהם ציווה משה רבנו עליו השלום בתורתו, זכרו תורת משה עבדי, כמו שאומר הנביא מלאכי, ומכוונים בהם, רוצה לומר שמקטירים ליבם לאביהם שבשמיים, כמו שציווה הרמב"ן הקדוש את בנו באיגרת הרמב"ן. מה אמר לו? אמר לו, בשעה שאתה עוסק בתורה, אכן לבך לפני המקום ותאר רעיוניך, שהלב יהיה מכוון לקודשא ברוך הוא שכינתה. אז כל זמן שעוסקים בתורה יקרה זו, שנקראת תורת הקורבנות, סדר קודשים, מסכתות, זבחים, מנחות
ומקטירים את ליבם לאביהם שבשמיים, אומר הזוהר, כל המלאכים המקטרגים שנבראו מחמת אבונותיהם, יזכירום לפניו יתברך רק לטובה. דקולאו יתקרו ללטב, פלא עצום. יש תורה שיש לה כוח, מוריי ורבותיי, להפך מידת דין למידת רחמים. שמעתם אחד שבא לספר לכם על הצרות שיש לו, והוא נכנס לבית המדרש לעסוק בתורת הקורבנות? סלקה דעתך, מה השתגעת? אין מה לעשות? צריך לעשות השתדלות. הולך לרופא הזה, לפרופסור השני, מתרוצץ, ממון, איסורים, כסף רב. מישהו חושב להיכנס לבית המדרש ולעסוק בתורת הקורבנות, היעלה על הדעת? זה לא חשבנו. אבל זה זוהר קדוש, מפורש, כתוב. אם לא כתוב, לא יכולתי לספר לכם. איפה מצאנו כדבר הזה, שבכוח עסק הקורבנות והמנחות, המלאכים המקטרגים עכשיו נכנעים לפנינו. לא יכולים להרע לנו, לא יכולים לקטרג, אדרבה ונהפוכו, רק להמליץ טוב על האדם. אצל אברהם אבינו, מצאנו את הדבר הזה במפורש. הזוהר הקדוש מגלה סוד נסתר בתוך הפסוקים שלא היה עולה על דעתנו לומר אותו כלל וכלל. אספר לכם מה כתוב שם. מביא הזוהר ראיה מאבי האומה הישראלית אברהם אבינו עליו השלום על החשיבות העצומה שיש בלימוד פרשת הקורבנות. התורה בספר בראשית, פרשת וירא, בראשית פרק י"ח בתחילתה. כתוב, וירא אליו אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח אוהל כחום היום. הכנסת אורחים, נכון? אברהם אבינו מכניס אורחים, חזק וברוך. מה כתוב? וישא עיניו ויער, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. שואל הזוהר לדייק בלשון התורה, כל אות וכל תיבה צריך עיון. מהו עליו? למה עליו? ניצבים עליו, זה לא מסתדר לרבי שמעון בר יוחאי. שואל הזוהר, תאמר, ניצבים לפניו, פנים בפנים, מדבר בו במראה ולא בחידות, ותמונת השם יביט. למה צריך עליו? צריך לפניו. אומר הזוהר דבר פלא, המלאכים שבאו לבקר בביתו של אברהם אבינו, לא באו כדי להתארח אצלו. שמעתם? חסל סדר הכנסת אורחים. הם באו לעיין בדינו של אברהם אבינו. ואני הקטן ישבר ולא אדע כסיל ולא יבין זאת. לא הבנתי מה כתוב כאן. מה רוצה הזוהר? הם לא באו לאברהם על מנת לצורך הכנסת אורחים, שהרי עומד ומצטער ביום השלישי למילה. איזה דין? עם מי אתה רוצה לעשות דין? עם גדול הדור, אבי האומה הישראלית, הוא התשתית לכל הבניין הרוחני של כל הדורות כולם? עם אחד כזה אתה רוצה לעשות דין? מה נענה בטרי הקטנים? בדור עקבתה דמשיכה, מה אנחנו נגיד? אוי לנו ואוי לנפשנו. יש לך ענק רוח גדול ממנו? בגיל 3 כבר דעתו מיושבת עליו, לא בלבולים, לא טרדות, לא פרנסה, לא אכילה, לא שתייה, כבר מתחכה אחר בורו, מתחכה אחר גורמי השמיים. מי מנהיג את העולם הזה? לא יכול להיות שהגלגל מסתובב מעצמו. זה לא יעלה על הדעת. כבר בגיל 3 דעתו מיושבת, מכוונת אל מי שאמר והיה העולם. הוא עוקב אחר תנועותיו של המלך הקדוש, הנהגותיו, כיצד מנהיג את עולמו זה, כולם בחוכמה עשית, רוצה להתבשם מן החוכמה העצומה העליונה, על מה שאומרת התורה, את הנפש אשר עשו בחרן. אברהם אבינו מגייר את האנשים הגברים, את אותם אומות עולם שסתו מן הדרך ועובדים עתה עבודת אלילים, ושרה מגיירת את הנשים ומכניסם בברית האלוקים תחת כנפי השכינה באמונה שלמה בקודש הבריך ושכינתה.
ענק רוח זה הולך לרוחבה ולאורכה של ארץ ישראל, וקורא בשמו של הקדוש ברוך הוא, מפרסם לכל העולם את האמונה, מורי ורבותיי, שיש אלוקים בשמיים, והעולם הוא לא הפקר לדין ולדיין, ועתיד קודש הבריך הוא לעשות דין בעוברים על רצונו, כשם שעתיד ליתן שכר טוב לעושים את רצונו, אז הוא בא ללמד את אומות העולם, להצילם מן התופת של מעלה, מן החורבן, מן הגיהנם. טעות בידם להמיר כבוד בוראם בתבנית שאוכל עשב. למי אתה משתחווה? לפסל? ואני הקטן שואל, מה עושים המלאכים בביתו של אברהם? באים לעיין בדינו של ענק רוח זה. מה רוצים ממנו? לא הבנתי. אלא, מוריי ורבותיי, אולי, זה לא כתוב בזוהר, אולי ליישב את הדבר הזה צריך לומר שהנהגת השם יתברך עם הצדיקים היא לא הנהגה עם עמי הארצות. סתם אדם, אין סתם אדם. בצלם אלוקים נברא אדם, אבל יש הבדל גדול שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם חסידיו כחוט השערה, על זה אמרו חז"ל, וסביביו נסערה מאוד. אינו דומה משפטם של תלמידי החכמים לעמי הארצות. אז אברהם אבינו בוודאי ידוע לכם שהיה נביא וחכם גדול מאוד. באותה שעה הוא חש בנפשו את המתחולל. עכשיו באים לקטרג. יודע היה כי מידת הדין עכשיו מתוחה מאוד בשמיים. יש חרון אף שמתפשט בעולם. ועכשיו צריך לנקוט בפעולות חזקות מאוד שיש בכוחם להדוף את המקטרגים, את המקטרג העליון. איך כתוב? יש תשליכם במצולות ים, היו כלא היו. אתה צריך להביא קבלות לבית דין של מעלה, מעשים טובים, תורה. מה עשית בעולם? זכויות גדולות על מנת לנסות לפייס ולרצות את קודש הבריך הוא. לנסות למתק את הדין הקשה של מעלה, להפך מידת דין קשה למידת רחמים. איך עושים את זה, מוריי ורבותיי? אמרנו שהוא היה נביא וחכם גדול. האם הכנסת אורחים יכולה להועיל לסלק את מידת הדין? מסתבר שלא, לפי הזוהר זה לא יעבוד. רגע, רגע, לא מובן. גדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני שכינה, דבר גדול מאוד. אדם מכניס אורח לביתו, הרי זה האורח מתחייב בנפשו. צריך להכיר לו טובה מכף רגל ועד ראש. עשה איתך חסד, נתן לך מיטה, אכילה, שתייה, אשל. כמה טובה אתה צריך להכיר לו על הדבר הזה. אבל זה לא מספיק. מוריי ורבותיי, צריך יותר מזה. מה עושה אברהם? מוריי ורבותיי, הוא רץ, הוא ממהר. וימהר אברהם אוהלה. מה זה אוהלה? אומר הזוהר הקדוש, הוא רץ לבית מדרשם של שם ועבר לעסוק בתורה הקדושה, כי התורה מגנה ומצלה מפני הפורענות. הוא ידע את זה. איזה אוהל? אוהלה של תורה. אדם כי ימות באוהל, אומרים לך זה לא אוהלה של תורה. יהושע, נער, לא ימיש מן האוהל שהיה עושה כל ימה בתורה, ולכן נבחר להניג את העם לאחר הסתלקותו של משה. יעקב אשתם, יושב אוהלים, אוהלה של תורה, 14 שנה בבית שם ועבר, לא שכב על מיטה. אברהם אבינו רץ בכל הכוח לבית המדרש, לנסות למתק מעט את הדין. מה הוא לומד, מוריי ורבותיי? גם זה חשוב. תאמר, לומד הלכות שבת. עוד ברית ביני וביניכם, יש לך גדול מן השבת? לא, לא, זה לא מספיק. לא מספיק ללמוד איך שומרים שבת. תאמר, אולי לומד מסכת ברכות איך מברכים לקודש הבריך הוא, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. לא, זה לא מספיק. לא מספיק, מוריי ורבותיי. צריך תורה שיש לה כוח מיוחד, סגולי, להדוף את המקטרגים. יש כאן מלחמה, מוריי ורבותיי. קדושה מול טומאה. אברהם אבינו נכנס לבית מדרשם של שם ועבר, ופונה לעסוק בתורת הקורבנות.
תורה זו יכולה כנגד המקטרגים, יש בכוחה להחריט את מידת הדין ולהפך אותו לרחמים. מאין לזוהר הדבר הזה? מאיכן הביא את זה, מוריי ורבותיי? סוד נסתר בפסוקים. מה כתוב? מוריי ורבותיי, אברהם, וימהר אברהם אוהלה, ויומר אל שרה אשתו, מה אמר לה? מערי שלוש שאים כמח סולת. מה זה כמח סולת, אומר הזוהר? תורת המנחות. הוא נכנס לבית המדרש, הוציא מסכת מנחות כדי ללמוד איך פועלים בקדושה כשמביאים קורבן מן המנחה, מן הצומח. אחר כך כתוב, ואל הבקר רץ אברהם. אומר הזוהר, הוא לא רץ לשחוט את הבקר, הוא הלך לעסוק במסכת זבחים, תורת הקורבנות. ומה קרה, מוריי ורבותיי? באותה שעה נחו אותם שלושה מלאכים מזעפם. עכשיו הם שינו את אורם ממלאכים מקטרגים למלאכי רחמים. האחד בא לבשר לאברהם על הולדת יצחק את חיה. נכון? זה בשורה טובה, לקבל אותה בגיל 100, זה בשורה נפלאה. השני בא לתת רפואה למכתו של אברהם, היום השלישי למילה, יש לו צער גדול, שיא התגברות הדינים, וצריך לרפותו, והשלישי עשה מה שעשה. מציין הזוהר הקדוש את הפעולות שבהם נוקט אברהם, מה אמר? וימהר מערי רץ, אני מקצר, לומר לך, אומר הזוהר, שבשעה שיש מידת הדין מתוחה בעולם, אל ימנע עצמו האדם לעסוק בתורה יקרה זו. מוריי ורבותיי, תורה מוטלת בקרן זווית. לא תשמע כמעט מי שלומד את המסכתות האלה, ומי שעושה כן דווקא בדור עקבתא דמשיחא, שכרו הרבה מאוד, שאמר חמור חז"ל נותן שכר כנגד כולם, משום שתורת הקורבנות מעלתה עצומה דווקא בימים האלה, כל השנה כולה, כיוון שהקורבן מרצה ומפייס. נוח כשיצא מן התיבה ידע את הסוד הזה. הוא השיג הרבה זכויות בעולם, להוסיף עוד כלל את האדם. מה כתוב שם? ריח ניחוח אישה להשם שאמרתי, ונעשה לי נחת שנעשה רצוני, אומר קודשא בריך הוא. מה זה קורבן? קורבן זה כנגד נפש החוטא. רוצה לומר שעכשיו עושים בחוטא ארבע מיתות בדין, אבל יש תנאים מקילים, נסיבות מקילות. אז אומר קודשא בריך הוא, במקום שאני אעלה אותך על המוקד חס ושלום, אתה תעבור ארבע מיתות בדין, תביא לי קורבן, וכנגד הנפש של החוטא, הנפש הבהמית, אני לוקח את הנפש של הקורבן, והדבר הזה מרצה אותי. תחליף כפרה על העוונות שלך. אז אדם היה בא בבית המקדש, כשבית המקדש קיים, מביא איתו את הקורבן, נותן אותו לכהן, עושה וידוי מעומק דליבה על החטאים והפשעים והעוונות שיש בידו, מקבל אליו לעתיד שלא לחזור לסורו באותו חטא, והכהן עושה את המוטל עליו, שוחט, מקבל את הדם, מוליך אותו, זורקו על המזבח ומתכפר לו, יוצא זך ונקי וטהור כביום הכיפורים. לא ביום הכיפורים, כל השנה כולה. אין לך עוונות, למה? כי עבור, הכל עבר לקורבן, יוצא זך ונקי, זה התורה הזאת, מוריי ורבותיי, שהיא מנקה את האדם ומתארת את הנפש כאן בעולם הזה, מכל התחלואים של העולם הזה, ואנחנו לא כל כך ממהרים ליישם אותה. אז אני חשבתי לומר, תשמעו, מעשה שהיה לי. לפני כשנתיים לערך, ביקרתי מאחד בבתי הסוהר, תשמעו מעשה בדידי אבי עובדה, כלי ראשון. ביקרתי מאחד בבתי הסוהר במרכז הארץ שנקרא מרחב השרון. היה שם איזה אסיר אחד, נראה מסכן
בצורה בלתי רגילה. פניו נפולות, אני מבין למה. שאל אותי, תשמע, אני בצרה גדולה, מה קרה? עשיתי מה שעשיתי, ולפי החוק והמשפט, גזר דין, מרחף עליו של 10 שנות מאסר. מה לעשות? הוא שואל אותי. אמרתי לו, תשמע, שמה בקולי יעצך עצה טובה כמה שמנן על פי דרכה של תורה ורוח חז"ל טהורה. אתה, מוריי ורבותיי, כמה זמן אתה בבית הסוהר? 4 חודשים. מתי המשפט? עוד 7 חודשים. פתחתי מסכת זבחים, מסכת מנחות, וספרנו את מספר המשניות. אמרתי לו, בזבחים יש 100 משניות. אחת, משנה קצרה, משנה ארוכה, סך הכל מניין 100 משניות. מסכת מנחות, יש לנו 93 משניות. סך הכל, שניהם יחד 193. כמה זה 7 חודשים? כפול 4, 28 שבועות. 28 שבועות, אם כל יום תלמד רק משנה אחת, כן? אז 28 כפול 7 זה כמעט המניין של הימים שנותרו לך עד למשפט. אתה תפתח מסכת משניות, זבחים או מנחות, שאלה מסכתות יקרות מאוד, ויש להם כוח להצמית את המקטרג העליון, ולהפך את מידת הדין המתוחה עליך לרחמים, שלב שרים ורוזנים ביד השם. בכל יום תקטיר את הלב לאביך שבשמיים, לא תלמד בגריסה בעלמה, מבין ולא מבין מה שקורה. לא, לא, אומר אני לא יודע ללמוד. תלמד פירוש ברטנורה, שהוא כותב את דברה בשפה ברורה ושווה לכל נפש, ביור קל, אבל תבין מה הפה שלך מדבר, ותכוון להביא קורבן על כל משנה כזאת לאביך שבשמיים. ממש כך. איפה מצאנו כדבר הזה, מורי ורבותיי, שהקורבן כמו משנה, או המשנה כמו הקורבן, היינוח, אברהם אבינו, בהמשך דרכו, פונה לקודש ברוך הוא ואומר לו, גמרא במסכת מגילה דף ט"ז, אומר לו, ריבונו של עולם, שמה אתה עושה לבניך כפי שעשית לדור המבול ודור הפלגה? מה היה עליהם באחרית הימים? אמר לו קודש ברוך הוא, בזמן שבית המקדש קיים, האדם הביא קורבן, מתכפר לו. אני מכפר לו על העוונות והפשעים. אמר לו, בורא עולם, זה לא מספיק. גלו וידוע לפניך שעתידים להחרב 2 בתי מקדשות. מה היה עליהם באחרית הימים? לא יהיה בית מקדש. אז מאין תבוא כפרתם של ישראל? מי יכפר להם? מה יעשו מסכנים? מה יעשו? אמר לו, כבר תיקנתי להם סדר קורבנות, כך לשון הגמרא. כל זמן ששונים ועוסקים בהם, המעלה אני עליהם כאילו הקריבו לפני קורבן. כלומר, יש לנו סימוכים בדברי הגמרא לזוהר הקדוש, שמשנה שעוסקת בדיני הקורבנות, הרי היא כפרה לנפשו של החוטא. היא שמסוגלת להפך מידת רחמים, מידת דין למידת רחמים. אתה תלמד כל יום משנה אחת, שבצידו של חדר תתנתק מהעולם, רחמנא ליבא בהא, אבא בשמיים הוא רוצה את הלב שלך, תוציא את התיבות מפיך, לא תדבר דיבורי חול בזמן שאתה לומד, לא תאכל ולא תשתה. משנה זה משנה, אותיות נשמה. אתה תלמד את המשנה ותכוון לקיים את מאמר חז"ל במגילת עבדת זין, את דברי הזוהר במעלת הקורבנות, תכוון למיתוק הדין בשורשו העליון לדיתך במצבך אתה. אומר לי הרב, זה יועיל? אמרתי לו, אני מבטיח לך שזה יועיל. חז"ל יודעים מה הם אומרים, נאמנים עלינו דבריהם כמאה עדים. אם אמרו, הם יודעים מה הם אומרים. אבל תשים לב שהחישוב זה הלב, הרחמן רוצה את הלב. אתה לומד, אתה בורא מלאכים מסנגרים כנגד המקטרגים, ובעזרת השם מידת הדין תהפך לרחמים. וכך היה. הוא ישב ולמד בכל יום משנה, התאמץ בכל כוחו להביא קורבנות לפניו, התברך וניגש למשפט.
הוא מתקשר אליי לאחר מעשה ואומר לי, תשמע, אפלה ופלה, ניסים גדולים, תורת אמת נתת לנו, מה גזרו עליך בבית דין של מטה? אמר לי, אתה יודע, העונש על המעשה שעשיתי כאן בעולם, לפי החוקים של מי שחקק אותם בשר ודם, זה 10 שנות מאסר. השופט פטר אותי בשנה אחת, עשירית. אני כבר 4 חודשים, כשבאת היו 4 חודשים, ועוד 7 אני לומד, בעוד חודש אני יוצא לחופשי. מוריי ורבותיי, חזר בתשובה שלמה. תראו את הכוח של התורה הזאת. אז אנחנו לא חזים בה בשני הידיים, והחפץ חיים עליו השלום, אתם יודעים שהיה לו כל אברכים שעוסק בדיני הקורבנות והמנחות, יום ולילה בדבר הזה, ידע החפץ חיים את מעלתה של תורה זו, שלא לומדים אותה כלל המוני העם, אולי תמצא את אלה שעוסקים בדף היומי, פעם ב7 שנים עוסקים בתורה הזאת. אז אם אנחנו חכמים גדולים ורוצים רפואה ומזור לנפש המיוסרת כל אחד לפי עניינו, על פי מה שגזרה החוכמה העליונה, איך מוריי ורבותיי נדלג על עצה כל כך נפלאה כפי שהורו לנו חז"ל? מה אמר לו מוריי ורבותיי? די בעידנא די התקירון בני אנשה קורבניה דממנה משה ושווה ליבה וראיתה בהו דכולאו התקירון ללטב. כל זמן שישראל כאן בארץ קדושים וטהורים פותחים את הספר זכרו תורת משה עבדי ועוסקים בסדר קודשים, הכתוב מעלה עליהם כמביאים קורבן ממש, ומה אכפת ללקוט שבחו שתביא לו קורבן גם כשאין בית מקדש קיים? אדרבה ואדרבה, הרי בזמן שבית המקדש קיים לא תוכל לשמש בכהונה, העבודה פסולה לזרים. עכשיו כשאתה מביא קורבן אתה משמש בכהונה כביכול כמו הכהנים בבית המקדש, והפריבילגיה הזאת קיימת רק עכשיו. לכשיבנה הבית בקרוב לא תוכל עוד לשמש בכהונה, שזה מעלה בפני עצמה, כי הרי עבודות הקורבן מותרות רק בכהנים ולא בזרים. אז אם כן, מוריי ורבותיי, אם יש לנו כזאת תורה, איך נעבור לסדר היום? ואני, מוריי ורבותיי, אספר לכם עוד מעשה קטן שחוויתי על בשרי. הוזמנתי לדבר בבית סוהר אחר לפני כבערך 4 או 5 שנים, ולא גילו לי מה התכלית לשם מה אני בא. אמרתי בוודאי לחזק את רוחם, כך היה באמת, אבל אצל מי? הוזמנתי לבית סוהר שנקרא אופק, כאן במרכז הארץ. כשנכנסתי למקום, אומר לכם בכנות, פיק ברכיים חלישות הדעת, לא ידעתי אם לבכות או לצחוק. במי מדובר? במי ענן הסכינן? בנערים צעירים, נוער עבריין צעיר. הם נכנסים לחדר, אחד בועט, אחד מקלל, אחד דוחף, אחד צועק. מה תעשה? מי תדבר? מה תגיד להם? מה תספר להם? קודשא בריחו? מה להם ולקדוש ברוך הוא? רחוקים כמזרח למערב, כמתחווה קשת. דפקתי על השולחן בעוצמה ואמרתי להם, נערים יקרים, אני רק שליח. אולי שכחתם, אתם בנים לבורא עולם, בנים אתם לשם אלוקיכם. אולי אתם לא זוכרים את הייחוס, ישראל שחטא ישראל הוא. ועוררתי אותם וחיזקתי את ליבם ויצאנו בריקודים במחול, והנה הגיע מפקד בית הסוהר ושואל, מה קורה כאן? באת לרקוד? אמרתי לו, לא, זה ריקוד של מצווה לכבוד קודשא בריחו ושכנתה. תורת אמת נתת לנו, ברוך אשר בחר בנו, חזקו ואמצו.